תגידי, את חורקת שיניים בלילה? אני קיוויתי שלא תשאלי אותי את השאלה הזאת, אבל אני מקווה שלא. האמת שזו תופעה שאנשים רבים סובלים ממנה, ועל הטיפול נדבר עם דוקטור שרון דוידסון, רופאת שיניים ומטפלת באסתטיקה של הפנים. מה זה בעצם חריקת שיניים? בוקר טוב. אז חריקת שיניים היא בעצם פרפונקציה, הרגל מזיק של הידוק השיניים או חריקת שיניים במהלך הלילה, בדרך כלל ללא מודעות לעניין, או במשך היום. הברוקסיזם גורם לבעיות במערכת הלעיסה, ובהמשך לירידה באיכות החיים. אנחנו פוגשים את התופעה הזאת בערך בכ10% מכלל האוכלוסייה, ורק כדי לאזן את האוזן, הידוק חזק או חריקת שיניים יכולה לגרום לחץ על השריר עצמו בערך של 300 קילוגרם. אז מה בעצם הסיבות שמביאות לחריקת שיניים? שתי סיבות עיקריות לחריקת שיניים. אחד זה נטילת תרופות אנטי-דפרסנטיות, והתופעה השנייה היא בעצם לחץ, סטרס, דיכאון. ואיזה שיטות אנחנו מטפלים בעצם בתופעה הזו? שיטה פורצת דרך שנלקחה מתחום האסתטיקה הרפואית, היא הזרקה של בוטוליניום טוקסין לשריר, שנותן תוצאות נפלאות. שזה בוטוקס. בוטוקס, כן. אוקיי. בוטוליניום טוקסין זה הבוטוקס. ובעצם איך מתבצע הטיפול? מה... אוקיי, אז אתם גם יכולים לראות את זה בסרטון. כן. אני מבקשת מהמטופל או מהמטופלת להדק את השיניים חזק. אני רואה את גודלו של השריר, מסמנת על השריר עצמו את נקודות ההזרקה, ומחדירה את החומר בנקודות מסוימות ובכמות מדודה לתוך השריר. התוצאה שמתקבלת היא החלשה או ניוון של השריר. מתקבלת תוצאה כעבור 3-4 ימים, והיא נשמרת בערך כ8 חודשים. כעבור 8 חודשים בערך, אנחנו אמורים לחזור על הטיפול, אבל זה לא לאורך זמן. אחרי 3-4 טיפולים, השריר נחלש, מתנוון, ובאיזשהו שלב כבר אין צורך לחזור על הטיפול הזה. אז למי בעצם מתאים הטיפול הזה? אז הטיפול מתאים לאנשים שחורקים שיניים וסובלים מכל התופעות לוואי הללו, אבל לא רק, מלבד טיפול מבחינה רפואית, אנחנו גם מטפלים בבוטוליניום טוקסין לשריר המסתר, בהזרקה לשריר המסתר, גם מבחינה אסתטית. לעתים אנחנו פוגשים נשים עם קו לסת מאוד נפול ורחב. כמו שאנחנו יודעים, פנים צעירות ויפות, הן פנים מחודדות כמו משולש, כשהבסיס הוא כלפי מעלה והקודקוד שלו כלפי מטה, והקו לסת מדויק ומודגש. לעתים אנחנו ניפגש בפנים רחבות כשהשריר מאוד בולט. נכון. באמצעות הזרקה של בוטוקס לשריר, אנחנו נקבל פנים בצורת משולש מעודנות יותר, נשיות יותר, פחות מראה גברי. בעצם הטיפול משמש גם לעניין האסתטי וגם לחריקת שיניים. בהחלט. קיימת גם חריקת שיניים אצל ילדים, אבל אנחנו לא מטפלים בה. בערך עד גיל 13, חריקת השיניים הזו עוברת לבד ללא כל טיפול, ולכן אנחנו מטפלים בעניין הזה רק במבוגרים. איזה מיומנות נדרשת כדי לעשות את הטיפול הזה? מומלץ שאת הטיפול הזה יעשה רופא שיניים מיומן בהזרקות אסתטיות, כדי לתת תוצאה מדויקת ובטיחותית ביותר. חשוב. יפה מאוד. דוקטור שרון דוידסון, תודה רבה לך שבאת. תודה לכם. תודה. תודה.